אני יוצא עכשיו מפגישה עם מעל 10 מטופלים שלנו כאן בקליניקה. אנחנו עושים עם המטופלים פגישה חודשית קבוצתית. ואני רוצה לומר לכם שזה מדהים לראות איזה תהליכים אנשים עוברים כאן בקליניקה, לאיזה תוצאות הם מגיעים. אם זה בירידה במשקל, אם זה באיזון סוכר, אפילו ברמה של ריפוי סכרת, אם זה לבעיות של בלוטת התריס, היפותיירודיזם, היפרתיירודיזם, בעיות שמשתפרות, נעלמות, כאבים, בעיות שינה. לשמוע תהליכים שאנשים עוברים, קרון, קוליטיס, מחלות אור למיניהם, זה כל פעם מחזק אותי מחדש, לראות מה הכוח של הרפואה הטבעית, מה הכוח של הרגלי חיים בריאים, תזונה נכונה, נשימה, תנועה, חשיבה, תוספים מותאמים אישית. אנחנו רואים את התוצאות של הדברים האלה בכל מפגש כזה, וזה כל פעם, למרות שאני יודע את זה, זה מדהים אותי מחדש. אני רוצה באמת לומר לכל מי שכרגע שומע אותי, אם אתם מתמודדים עם בעיה רפואית, מזה זמן רב, שלא עוזבת אתכם, שאתם לא מוצאים למרפא ומזור, תגיעו. יש סיכוי גבוה שנוכל לעזור לכם. יש לנו כאן צוות מאוד מנוסה. הקליניקה פה טיפלה באלפי מטופלים. יש כאן צוות של 7 מטפלות מעולות, בחירות, בוגרות מצטיינות של הלימודים אצלנו, שעברו אצלי הסמכה אישית וסטאז' אישי אצלי במשך מעל חצי שנה. כל אחת מהן טיפלה כבר במאות רבות של מטופלים. אני מפקח על הטיפול של כל אחת מהמטפלות, אני מעורה, מעורב שצריך, לא רק בטיפולים הקבוצתיים, גם לפני ואחרי וכן הלאה. ויש כאן באמת מעטפת שלמה ומלאה, צוות עתיר ניסיון. מה שמיוחד גם בקליניקה שלנו זה שהצוות מתייעץ אחד עם השני, ובעצם מטופל שמגיע לכאן נהנה מהניסיון, לא רק של המטפל שלה והוגיע, אלא מהניסיון של כל הצוות כולו. אז באמת, אם אתם מתמודדים עם בעיה, אני רוצה לומר לכם, בסבירות קבועה יש סיכוי שנוכל לעזור לכם. תתקשרו, תשלחו מייל, תפנו, אנחנו פה, עזרנו לאלפי אנשים, אולי נוכל לעזור גם לכם.